שלום לך, מרגול, מדברת לאה. אני מתקשרת להזמין אותך באופן אישי למסיבת יום ההולדת שלי, ואני מעיזה, משום אני ובעלי צחי, אנחנו החברים הכי טובים של אייל גולן. איך אני אעבור יום הולדת בלי מסיבה? הרי אני חיה, אני נושמת מסיבה, אני אוהבת מסיבה. יום ההולדת במוצאי שבת, 8:30, 9, ואין מסיבה אצלי שאייל לא יהיה. זאת אומרת, אם אייל לא לצידי ביום הולדת, אייל גולן, אז אני לא יכולה לחגוג. אייל בשבילי, לקחתי לעצמי להיות הפטרונית שלו, כי אני המלכה של השחורים, ואני אגיד מה שאני חושבת. הילד הזה אייל גולן, אני החלטתי שהוא הבן שלי. אבל את לא מבינה, את לא מבינה. את המלכה של השחורים, אנחנו מה זה אשכנזים, ואני לא אומרת שחורים, אני אומרת חומים, וסמכי עליי, מרגול, אני עוקבת אחרייך ואחרי האנרגיות שלך שנים, ותדעי שיש פה נפשות תואמות, ואת תראי.